עכשיו אני רק קצת אסביר טיפה את המבנה שאנחנו עושים, זה נכון גם בקהילה של שלמה וגם בשיעורים פה שאני מעביר בסוף שבוע, זה בעצם נע בשני קווים. יש את הקו היותר פרסונלי של החיים שלנו, אנחנו רוצים זוגיות טובה, או אנחנו רוצים לתקן זוגיות לא טובה, או משהו בעבודה, או איזה סוג של הגשמה אישית מהמקום הפרסונלי, ואנחנו עושים בעצם עבודה, שהיא גם מבוססת מדיטציה וגם עבודה סמטית, גם נקרא לזה סוג של עבודה פסיכולוגית, כדי שנוכל להתקדם יותר בחיים. זה קו אחד. הקו השני הוא הולך למקום אחר לגמרי. בעצם הוא בא לחפש איך אנחנו יכולים להשתחרר לגמרי, אלן רונית, איך אנחנו יכולים להשתחרר לגמרי מהעולם של הסבל, ומה אנחנו מעבר לקיום, מה שנקרא apparent של הגוף והמיינד הזה, מה יש מעבר לדבר הזה? כלומר, זה הכיוון הקלאסי של הבודהיזם, של הוודנטה, של היוגות העמוקות, של המסורות הגדולות יותר, איך אדם משתחרר מתוך סבל. ואנחנו עושים שיעור אחד כזה, ושיעור אחד כאילו יותר, בוא נקרא לזה אנושי יותר, ושיעור השני שמכוון למשהו הרבה יותר רדיקלי והרבה יותר עמוק, והרבה יותר חשוב בסופו של דבר. ולמה אני אומר שזה יותר חשוב? אני אסביר את זה בדקות הקרובות. עכשיו, השיעור הזה הוא לא חייב להיות מונולוג שלי, זה יכול להיות גם שיח, אז כל פעם שמישהו עולה משהו, שאלה, הוא רוצה להגיד משהו, הוא גם לא מסכים עם משהו, זה בסדר גמור. אוקיי, זה מרחב פתוח לגמרי. ואנחנו נעשה בעצם איזה רקע תיאורטי מסוים, אוקיי, עכשיו, אחרי זה ניכנס לחצי שעה תרגול, ואז ניקח עוד קצת זמן, אם יש רצון, לשאלות, תשובות ולדיון בכל הנושא הזה. עכשיו, הדבר אני חושב שצריך לגעת בו דבר ראשון, זה בעצם בשאלה פשוטה, למה אנחנו בעצם מתרגלים? מי שמתרגל מדיטציה, מי שמתרגל תיאוריה, למה אנחנו בעצם מתרגלים? לפעמים אנחנו נכנסים לאיזה מקום שאנחנו, נגיד שהתרגול נכנס לתוך היום-יום שלנו, לתוך הסדר חיים שלנו, זה הופך להיות משהו נעים, אנחנו שוכחים את הסיבה הבסיסית, או שלא ידענו אותה מראש, למה בעצם, למה התרגול קיים. והדבר הבסיסי, שהוא נכון לכל התרגולים הרוחניים, וכנראה גם לרוב הדתות, זה מגיע מהמקום הזה, זה אומר, החיים בעולם הזה כמו שהם, הם לא חיים שיכולים לתת לנו סיפוק מלא. אוקיי? כלומר, אנחנו מחפשים אושר בתוך החיים האלה, על ידי, בוא ניקח את הדברים הסטנדרטיים כמו זוגיות, עבודה, הגשמה, כסף והלך והלך, וזה לא יוצר סיפוק אמיתי, זה יוצר משהו שהוא יכול להיות נעים יותר, נוח יותר, כן? אבל אולטימטלי, זה לא נותן את התשובה באמת למקום של הסבל שלנו. והתפיסות הרוחניות והדתיות אומרות שיש משהו מעבר לדבר הזה. אני מדבר על כל הדתיות, גם היהדות, גם הנצרות, אני חושב שגם האסלאם, האסלאם גן עדן 72 בתולות, אוקיי? אבל מה הם אומרים, פה יש פה סבל, ואם תעשה מה שנכון, אז ב-next life, או אחרי החיים האלה, אתה תמצא את הדבר הנכון. אז כל מקום, יש לו את סוג ההבטחה שלו. עכשיו, מה שאומרות בעצם תורות המזרח, שאת אותו מקום שהוא מעבר לסבל הקיומי, הוא קיים בחיים האלה. זה לא משהו שקורה באפטר לייף. זאת אומרת, זה לא שאנחנו, זה כמו, יש כזה כמו, זה בתפיסה היהודית, העולם הוא כמו פרוזדור, עברנו דרך הפרוזדות, ואז אנחנו נגיע ל-Kingdom of Heaven, נגיע למקום הנצחי. בעצם מה שהתרגולים המזרחים אומרים ביסוד, שזה קיים כבר עכשיו. זה תמיד קיים. וזה קיים לכל אחד. וכל הבעיה שאנחנו לא שמים לב לדבר הזה. אנחנו פשוט לא שמים לדבר האמיתי. ומה שאנחנו עושים, אנחנו נעים באיזה אסטרטגיה, איך למצוא את זה בתוך החיים האלה בצורות שונות ואחרות. יש לנו אסטרטגיות איך למצוא ביטחון ואושר בעולם הזה. אוקיי? אני מניח שרובנו אי פעם היינו במקום הזה שאנחנו נמצאים לבד, ויש בינינו איזו אמונה, שיהיה לנו את הזוגיות הנכונה, אז אנחנו נהיה מאושרים. אני מניח שכל אחד חווה את זה מתישהו בחייו. ואז יש כזה desire, אם הדבר הזה יקרה בעולם, אם הדבר הזה יקרה בחיים שלי, הדברים יסתדרו. עכשיו, כל עוד הדבר הזה לא קורה,
אני באיזה סבל, אני באיזה סוג של מחסור מסוים. מה קרה אחרי שמצאתי את הזוגיות הנכונה? זה לא מספק לגמרי. זה לא משהו נגד הזוגיות, זה לא משהו נגד זה, אבל זה לא נותן איזה אושר מוחלט, ועם הזמן הבעיות מתחילות לעלות. עכשיו, זה נכון לגבי עבודה, כסף, זוגיות, או כל דבר שאנחנו עושים בחיים. עכשיו, הנקודה היא, זה לא לגנות את מה שאנחנו עושים בחיים. זה רק להבין שאין לדברים האלה את היכולת לתת לנו את הדבר הזה, את האושר המוחלט הזה, את הדבר הזה שהוא מעבר, אוקיי? והחיפוש הרוחני הוא בעצם אומר לחפש את הדבר הזה. עכשיו, במסורת היוגית, במסורות ההינדיות, אנחנו לרוב נקרא לדבר הזה אלוהים, לדבר הזה. במסורות אחרות לפעמים קוראים לזה האולטימט, המוחלט, אוקיי? במקומות מסוימים כל זה ניבאנה או נירוונה למקום הזה. וחשוב להבין כבר בשלב הזה שאם אני אומר את המושג אלוהות, לא לבלבל את זה עם המושג היהודי דתי אורתודוקסי הרגיל של זה. כאילו יש איזה מישהו שצריך להגיע אליו, אוקיי? בצורה הכי פשוטה, כאילו, מבחינת תפיסות, בוא ניקח את ההינדואיסטיות, אוקיי? הדבר הזה, כאילו המישהו הזה הוא פשוט לא קיים, אין דבר כזה. זה פשוט המצאה, זה חד וחלק, זה פשוט לא קיים. אבל יש כן משהו שהוא מוחלט. אז הבסיס של העבודה, כאילו הגבוה, זה למצוא את הדבר הזה, ולשחרר את הכבלים מהמקומות שגורמים לנו סבל. אוקיי? כלומר, אם יש לי דיזייר לעולם, ואני מאמין שהדיזייר הזה הולך לפתור לי את הבעיות, אז אני בעצם בבעיה מסוימת. כשהדיזייר לא מתממש, אני סובל. כשהדיזייר מתממש, אני עדיין לא נמצא בסיפוק. אוקיי? וזה סוג של מעגל. מצאתי משהו שהוא טוב לי, אחרי זה מתחיל להיות לא נוח, אני אחפש משהו חדש, ועוד משהו חדש, ועוד משהו חדש. וככה אנשים חיים בעצם כל החיים באיזה סוג של חוסר סיפוק תמידי. אז המושג האינטואיסטי יגיד, אנחנו, כאילו, את האושר נמצא רק בתוך האלוהות. אוקיי? יש שיעורים שאני מרכך את המילים, בשיעורים האלה, ההארדקור, אני לא ארכך אותם כל כך. אוקיי? יונתן, אבל יכול להיות שזה פשוט יותר מדי ציפיות. אני אספר לך שכל הנושא, למשל הנושא של זוגיות וגברים זה חולשה גדולה שלי, סבבה? ועבדתי על זה הרבה מאוד מאוד קשה גם בטיפול ועם הקבוצת מדיטציה, ואתמול הרשיתי עצמי ללכת לאיזה חתונה. אוקיי. ולא הלכתי לכיוון של אני חייבת ללכת, אני אמצא מישהו, אלא אמרתי לעצמי, אני יותר שלמה עם עצמי, אני יותר בטוב עם עצמי, בוא נראה מה יהיה. אוקיי. כל החוויה הייתה חוויה ממש ממש טובה, אז לא הכרתי בחור, אבל הכל שם היה כל כך מדהים, שגם מה שיצאתי ושמעתי את הקול הזה שמתחיל כזה לערער על החוויה הטובה, נתתי לו מקום, שחררתי, והייתי אתמול בהיי לא נורמלי, פשוט בכיף לא נורמלי, והייתה בלי לך שום חוויה, איזושהי תוצאה של תיוג שהייתי חייבת לעשות את זה, או להצליח את זה, או פשוט נהניתי מעצמי ונהניתי מהחוויה. זהו. מעולה, אז הייתה לך חוויה נהדרת. יופי, כן, הייתה חוויה, שהלכת לישון החוויה עדיין הייתה שם? אבל ישנתי אחלה, וואי תקשיב, ישנתי כל כך מעולה, איך את יודעת את זה? כי לא, ישנתי רצוף, בלי חלומות בלהה. אז היית בלי חלומות, ידעת שאת חולם שאת ישנה, או לא ידעת שאת ישנה? נו, עכשיו אתה מתחיל, תהיה, הבנתי. אוקיי, אז, והיום בבוקר הייתה לך חוויה אחת, כלומר הייתה חוויה טובה, אוקיי? מצוין, זה נהדר, אנחנו לא, אין לנו פה אמירה נגד חוויות טובות, וגם לא נגד למצוא בן זוג, הכל טוב. לא, אבל זה לא, לא, אני מבינה, אבל הכוונה כאילו, אני מבינה אותך שאם אתה מגדיר, כי אני הייתי פעם כזאת, מאוד סובייטית, שיש לי איזה שהן מטרות, יש איזה שהן משימות, ואם אני לא עומדת בהן, אם אני לא מצליחה להשיג, אז אני בסבל. אז עכשיו, כאילו, המקום הזה פשוט הרבה פחות לתלות את הציפיות לטוב בחוץ, אלא רק פשוט ליהנות מעצמי, וליהנות מכל מה שקורה לי, וזהו, ולשחרר את הדוגמטיות הזאת. זו דעתי.
הניסיון הוא לא לייצר דוגמטיות, זה הניסיון הוא לייצר הבנה. וקודם כל, הבנה ברמה החשיבתית, רמה התפיסתית, זה שלב ראשון, ובשלב היותר עמוק, הבנה שהיא מגיעה מחוויה ישירה. אבל הנקודה היא שאם אנחנו בונים את זה על חוויה, בוא נגיד עכשיו, יאנה, בוא נשחק עם זה, אז נגיד אתמול היית יאללה. בזה, והיית פוגשת איזה בחור, שהיית עף עליו לגמרי, זה כאילו היה לך, מה שנקרא, כן. הלב שלך היה מתפוצץ, ויש לכם, אתם יושבים טוב, וככה כל הערב זה נהדר. ואז ככה בסוף הוא אומר לה, תשמעי, החברה שלי באה לאסוף אותי עוד מעט. מה היה קורה? תראה, היה קצת לוחץ, אבל סבבה. כי עצם זה שהצלחתי להגיע לנקודה הזו. מבחינתי, עשיתי את זה. בדיוק, אבל זה עדיין, שהצלחתי להיות במקום שהוא בטוב, כי זה בדיוק מה שאני אומרת, זה לא לקלוט את הכל מבחוץ. זהו, אז פה האמירה הולכת מעבר, זה כל מה שנתלה בחוץ, גם אם זה מעט, זה יוביל לסבל. וכל האמירה הבסיסית שיש משהו מעבר לזה. יש משהו יותר גדול מזה. כלומר, החוויות הזמניות כשלעצמן, אנחנו לא, שוב אני אומר, לא להימנע מהן, אבל הן לא מביאות לפתרון המלא. אוקיי. אף פעם, לעולם, מהסיבה המאוד מאוד פשוטה שהכל משתנה. כל מה שיש, הוא משתנה. כל מה שיש לנו, הוא בסופו של דבר ילך. זה לא אמירה פסימית, זה פשוט אמירה לא, ריאלית. אני מבינה מה שאתה אומר. בדיוק. וזה לא שכאילו עכשיו, אתה יודע, צריך להיכנס לדיכאון וכאילו העולם הזה לא שווה שום דבר ואין מה לעשות, אלא זה להבין מה הטבע של הדברים, ואז האינטנשן בתרגול העמוק הולך, רגע, מה יש מעבר לזה? זה מה שכל המורים הגדולים ניסו לעשות. המורים הגדולים כרגע אני מתייחס לבודה. בודה היה מאוד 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 ברור בישיר הדברים האלה. קרישנה זה למי שמכיר את הבאגavad גיטה, הספר הכי חשוב במסורת ההודית. יש במסורת ההודית המון המון ספרים, אבל הבאגavad גיטה זה הספר שבעצם, כאילו, זה קרישנה מלמד את ארג'ונה, אוקיי? זה במסגרת של מלחמה שקורית שם, מה הדרך להגיע למוחלט. והוא נותן את כל הדרך, מה שנקרא, איך עושים את הדבר הזה. כנראה גם ישו, בדרכו שלו, ויש עוד מורים שהם פחות ידועים, שכיוונו למקום הזה, והם אומרים לך כאילו, זה שם, כן. זה לא כאן. כלומר, ומה שבאופן טבעי קורה, כאשר אנחנו בחוסר מודעות לדבר המוחלט, אוקיי? אז באופן טבעי, זה לא בשליטה שלנו בכלל, התודעה שלנו הולכת לחפש את זה בתוך העולם. זה לא בשליטה, המחשבה הבאה, הרגש הבא, התחושה הבאה, זה לא בשליטה שלנו, זה דבר שעולה לבד, אבל היא תחפש משהו שיעשה את החיים שלנו ליותר נוחים, יותר מאושרים, אוקיי? התנועה, ואנחנו נעים עם התנועה הפנימית הזאת, אוקיי? ולפעמים אנחנו על גל גבוה, הכל בסדר, יש לנו זוגיות טובה, החיים זורמים, הכל נהדר, כן? ואז אנחנו מאוד נתלים בזה, אנחנו רוצים שזה יהיה ככה, אבל זה ישתנה. למה זה ישתנה? כי זו טבע המציאות, אוקיי? עכשיו, אני אגיד את זה כאילו הערה צדדית, ואז אני אחזור חזרה לקו הזה, שכן, יש איזה מקום לעשות עבודה פסיכולוגית אישית יותר, יש לזה מקום, וזה גם מקבל, יאנה, הרבה מאוד גם מקום בתוך הקהילה, את רואה את זה גם ממני, אני חושב גם מדניאל כן, וגם נכון. מארז, אבל יש שם שני קווים, כאילו, בתוך הדבר הזה, אוקיי? ובקו היותר אנושי, זה חשוב לנו איתו, אבל לא להיתקע איתו. לא להיתקע איתו, לא להיות רק במקום הזה, מסיבה מאוד פשוטה, כי הוא לא יפתור את כל הבעיות. זה פשוט לא נמצא זה לא נמצא בטבע שלו. זה פשוט לא יכול לקרות, אוקיי? לי נפתר כל הבעיות, אחרי שמצאתי זוגיות. אני יודע, דניאל. שמרית פה, כן, תהייתי עם שמרית נמצאת פה, כן. שמרית? התבלבלת קצת, התבלבלת בשמות. נגרנית, סליחה, כן. אני מנטיה של גיל 50. כל הבעיות נפתרו לי אחרי הזוגיות. כן, אחרי שהכרת את גרנית, הכל היה מושלם, אז זה מוקלט פה, והכל בסדר. תפיץ את הסרטון הזה גם אחר כך, תפיץ שאמרתי את זה. אני נחתוך אותו ונשים את זה.
אז, אז אנחנו כן נותנים לזה מקום, ובטח שיש שלבים בחיים, אגב, שזה דבר שזה חשוב שזה יהיה. אם מלמדים ילד, לא מלמדים אותו שיש אלוהים והמוחלט וזה המקור של העושר, מלמדים אותו איך להצליח בלימודים, איך להתפתח בחברה, ויש מקום לכל היכולות האלה. יש שלב מסוים שכדאי ללכת גם למקום הגבוה יותר. והמקום הגבוה יותר עכשיו, זה כאילו, זה איזה טראג'קטורי בתוך המיינד, איך אומרים טראג'קטורי? זה כאילו כמו איזה סמן פנימי כזה עכשיו, אוקיי? סמן פנימי שאנחנו יודעים שהוא נמצא שם, כאילו. והוא מתחיל קצת לכוון את התנועה הפנימית שלנו, אם זה מה שבן אדם מחפש, דרך אגב. אם זה מה שאדם מחפש. ביהדות יש כזה מושג, חסידי יותר, זה נקרא ייאוש מן העולם, אוקיי? ייאוש מן העולם זה לא אמירה מדכאת, זה אומר שמתוך העולם זה לא יקרה, זה יקרה רק מתוך האלוהות, אוקיי? רק מתוך האלוהות. ואז בעולם החסידי יש שם הרבה מאוד מה שנקרא בקטי יוגה, יוגה של סגידה לאלוהות, ויש להם את הידע שלהם, אבל הם אומרים ביסוד את אותה אמירה, בסופו של דבר, אוקיי? בסדר, אני רוצה פה רק להקריא משפט אחד. יש את הדאמפדה. דאמפדה זה אחד הכתבים הבודהיסטיים, מאוד מאוד ידוע. נקרא את זה באנגלית, אני מניח שכולם מבינים אנגלית טוב, אני מקווה, אם לא, אז תגידו לי. All conditioned things are impermanent. When one sees this with wisdom, one turns away from suffering. אוקיי? כל הדברים הם בני חלוף. ומי שרואה זאת בחוכמה, מפנה את גבו לסבל. זו הדרך של התואר. אם מישהו שואל מה זה תואר, זה הכיוון. זאת אומרת, עכשיו נגיד אני מחפש איזה בת זוג, וממש זה עולה בתוכי, נניח, אוקיי? הדבר הזה עכשיו עולה בתוכי. ויש איזו אמונה בתוכי, שזה יפתור לי את הבעיות, אוקיי? עכשיו תשימו לב שדבר כזה עולה בתוך בן אדם, זה עולה לבד. אני מניח שאתם מכירים את זה, נכון? הרעיונות עולים לבד, זה לא משהו שאנחנו מייצרים אותו. אבל אם יש לי יכולת התבוננות בדבר הזה, בתהליך הפנימי שלי, אני יכול לכוון את עצמי למקום אחר, אני כאילו משהו בתוכי יודע. זה לא הולך לפתור את הבעיות שלי. כן. ואז אני אקח את הדרך לתוך המקום שכן פותר. זה לא אומר שאני אמנע מזה. זה לא אומר שאני אמנע מלהכיר מישהי, אבל יהיה לי הבנה עמוקה, שזה לא הולך להיות הפתרון. אני לא אשים את המשקל לתוך המקום הזה. ולהגיד לך את האמת שמגיעים לסוג הראייה הזאת, זה קצת כואב. זה ניפוץ חלומות. זה משהו שמנפץ חלומות פנימיים. אוקיי? חושב בזה לא, ההערה זה לא כאילו הקשבת החלומות, זה בעצם הוויתור. אני דווקא חושבת הפוך, אני דווקא חושבת שזה מאוד משמח, כי הכל תלוי בי. באופן שבו אני תופסת את העולם, לא? הכל תלוי. והוא לא חיצוני לי. אז נגיד במקום מסוים, כאילו, הכל מכוון למקום הפנימי שבך, למקום של העושר. בדיוק. אבל המקום הזה הוא לא פרסונלי, זו הנקודה פה. זה לא יאנה כגוף וכתודעה. מה שקורה ביאנה כגוף ותודעה, זה חלק משרשרת מהלכים שנוצרה. את קיבלת אמונות ודעות, תפיסות, דברים שבנו את ההבנה ואת הפסיכולוגיה שלך. אני אגיד למשל משהו, למשל אני לא יכולה לומר לך בוא נאמר רגע, נעזוב את הזוגיות, אבל למשל שאימא שלי נפטרה לפני 18 שנה, זה היה הרבה יותר משמעותי, כי הייתי מאוד תלויה בה. מערכת יחסים בינינו היה מאוד סימביוטי. בדיעבד, כן, הכל בטיפול עליה. כן. אז אני באמת חשבתי, כשהיא חלתה, אני הפסקתי לאכול, כי רציתי ללכת איתה, לא ראיתי קיום בלעדיה, בחיים האלה. כן. אז המקום הזה של אני חיה ואני משגשגת וזה, זה מאוד משמעותי עבורי, בתהליך. בדיוק, וזה נובע משחרור, מקום של let go. מקום של let go. ה-let go זה אבל הולך בתוך התרגול למקומות מאוד מאוד עמוקים, עד המקום שזה מכוון ל-let go טוטלי של הכל. עכשיו, הכיוון הוא זה למצוא את זה במקום שהוא מעבר לחוויה האישית. מעבר לחוויה האישית. אני אתן עכשיו עוד איזה משפט אני חושב שהוא יכול להדגים את זה. זה של רמנה מהרשי, למי שמכיר, אחד המורים הכי חשובים בעולם של הוודנטה.
Happiness is your nature. It's not wrong to desire it. What is wrong is seeking outside when it's inside. אושר הוא הטבע שלך, אין פסול ברצון בו. הפסול הוא לחפש אותו בחוץ, בזמן שהוא בפנים. אוקיי? אבל מה שהם אומרים, זה לא בפנים כמצב פסיכולוגי מבוסת, אלא זה פנימי כבסיס של הקיום. זאת אומרת, מה ופה דבר שהוא קצת מתסכל. כלומר, מה שהוודנטה, אני עכשיו אתייחס לוודנטה ברשותכם, הוודנטה למי שלא מכיר, זה בוא נגיד לזה, נקרא לזה, הייתי אומר, העולם כנראה אחד מהכי עמוקים או הכי עמוק שקיים בעולם ההינדואיסטי, והוא בעצם אומר, יש דבר שהוא מוחלט, יש דבר שהוא נצחי, יש דבר שלא משתנה, הוא לא נולד ולא מת, הוא נמצא פה כל הזמן, הוא המקור האמיתי, היחיד והמוחלט של האושר. ולמה זה מתסכל? אפשר לתפוס אותו על ידי החושים, אפשר לתפוס אותו על ידי המיינד, אפשר לתפוס אותו על ידי לוגיקה, ואם זאת עדיין אפשר לתפוס אותו. אז איך אתה תופס משהו שהוא לא דרך החושים ודרך המיינד? כל מה שאנחנו תופסים דרך חושים ומיינד. אנחנו מתבוננים, אפילו שאנחנו, יאנה, את אומרת, אני חוויתי משהו בתוכך, עשית הרבה מדיטציה עד היום. כשאת עוצמת את העיניים, את רואה את זה כדבר שבא והולך. נכון? זה אובייקט. זה לא את, זה אובייקט. את לא נעלמת כשזה נעלם. זה בא והולך, זה בא והולך, זה בא והולך. אוקיי? והתרגול שלנו בעצם בא למצוא את אותו דבר שהוא מוחלט, אוקיי? למצוא את אותו דבר שהוא מוחלט, לזהות אותו, קודם כל במדיטציה, זה ייקח כמה שזה ייקח, זה לא בהכרח יקרה בסשן הזה, אבל אנחנו מתחילים כבר מעכשיו, ובסופו של דבר לזהות אותו בכל מצב. זאת אומרת, האמירה בעצם של הוודנטה אומרת, הדבר הזה נמצא פה עכשיו ברגע הזה. זה לא משנה אם פה בן אדם הוא בן אדם טוב, או בן אדם רע, זה לא משנה אם בן אדם קדוש הוא רוצח סדרתי, זה לא משנה שום דבר, מבחינה אולטימטיבית זה בדיוק נמצא פה ועכשיו, אבל אנחנו לא מזהים אותו. אוקיי? אז התרגול הוא בעצם ללכת לכיוון של למצוא את המקום הזה. עכשיו, באופן כללי בעולם של הוודנטה הקלאסי, יש לו, איך נגיד, שלושה שלבים לתרגול, 3 חלקים. אחד מהם זה ממש ללמוד מהכתבים עצמם, ללמוד את הכתבים הרוחניים העמוקים. הדבר השני זה לעשות איזה contemplation. לנסות להבין את זה גם ברמה הרציונלית, זה קצת מה שאנחנו עושים עכשיו. אבל הדבר שמשנה את זה בסוף זה עבודת המדיטציה הישירה. זה הדבר שמשנה את הכל. contemplation זה לדוגמה, נגיד, אז הייתי באיזה אירוע והיה לי טוב. האם זה פתר לי את כל הבעיות בחיים, או שזה לא פתר לי את הבעיות בחיים? זה היה טוב, אין ספק בזה. זה יכול להיות אפילו מאוד בריא פסיכולוגי, זה אפילו התקדמות אישית טובה. האם זה באמת פתר לי את הבעיה או לא? זאת אומרת, זה להסתכל בזה מהמקום הזה. וגם לראות, יש לי עכשיו חוויה מאוד טובה, אבל האם היא תישאר כאן תמיד? אוקיי? וכמובן זה לא יישאר תמיד, זה לא בשליטה שלנו בכלל. כלומר, תשימו, כל מה שקורה בקיום, כל מה שקורה, זה בעצם הדברים הם קשורים אחד בשני, נכון? יש איזו תלות של דברים אחד שני, הדברים הם מתרחשים לא כדברים נפרדים. זאת אומרת, אתה לוקח מונית עכשיו, יאנו, הולכים לחומוסייה, אוקיי? לוקחים מונית לחומוסייה, אני מניח שיש לך מכונית, אבל נגיד שאת לוקחת מונית, והנהג מונית עכשיו, רב עם אשתו, כאילו, בערב לפני, הם התפוצצו אחד על שני, עכשיו הוא נכנס למונית, הוא מפוצץ מכעס, זה האנרגיה שאת תקבלי, וכל המערכת שלך בפנים תשתנה, כל הדיבור יכול להיות דיבור לא נעים, אין לך שליטה בזה, את לא יודעת, הוא רב עם אשתו ערב לפני זה, אולי הוא רב שלא יודע למה הוא רב איתה, מאוד סיבות ועוד דברים ועוד דברים, וכלומר, הנסיבות הן משתנות, והן כרוכות אחת בשנייה, כלומר, כל עוד אנחנו נשאר במקום הזה, שמצפים שהדברים יהיו בחוץ כמו שאנחנו רוצים, זה לא יקרה, אוקיי? הדברים פשוט יקרו כמו שהם יקרו. יונתן, אבל אולי אתה מדבר על האחזות, כי אין ציפייה שמה שהיה אתמול בעצם זה אומר שכל הבעיות שלי נפתרו, לא ציפיתי שהם ייפתרו,
וגם הקונספט שהכל יהיה נהדר ומדהים כל יום בחיים שלי. כן, זה לא יכול לקרות. אני לא מדבר על יכול לקרות. היחסות בעולם, אבל אני מדבר על זה, על ההסתכלות והחיפוש על משהו שמעבר לזה. ואותו דבר שמעבר לזה, זה המקור לחופש, זה המקור לשקט, זה המקור שכל התפיסות הרוחניות מכוונות אליו. ומה שבעצם התפיסות הרוחניות בעצם מייצרות זה דרך להגיע לתוך המקום הזה, דרך שמכוונת לתוך המקום הזה, אוקיי? זה הבסיס לכל הדבר הזה. זאת אומרת, בואו ניקח תפיסה של מוסר, אוקיי? נכון ולא נכון. בתפיסות רוחניות, נגיד כמו בבודהיזם, מה שנכון ולא נכון, זה ביחס לדבר הזה. יש דברים שיקרבו אותי למקום הזה, ויש דברים שירחיקו אותי מתוך המקום הזה. הם לא אומרים שיש איזה טוב ורע מוחלט, אוקיי? שימוש בסמים. שימוש בסמים לתפיסה בודהיסטית, זה דבר שמרחיק אותנו מתוך המקום הזה, אוקיי? זאת אומרת, אז עכשיו בא לי יום שבת בצהריים, בא לי ככה להירגע, לראות סרט לעשן ג'וינט, אוקיי? עכשיו, הרצון עולה בתוכי. תיאורטית, הוא לא באמת עולה. אבל הרצון עולה בתוכי. אוקיי? אבל עכשיו אני מכוון, יש איזה משהו, יש לי את הטראג'קטורי הזה, שמכוון למקום הזה. אני לוקח את הדרך עליי, ולמרות שאני רוצה, אני לא אעשה את זה. אני לא אעשה את זה, כי פשוט זה מרחיק אותי מהמקום הזה. אוקיי? אני רוצה עכשיו ללכת, איזה כיף, יום שבת הולכים לדוג, נכון? יאנה, לוקחים את הסירה והולכים לדוג. איזה כיף, זה נורא שקט. כאילו, איזה כיף, יושבים דגים. בודה יגיד לא, כאילו. זה שאתה הורג אחרים, זה יפגע בך, אוקיי? זה יפגע בך. אז בא לי לצאת לדוג, אני לא אעשה היום, כיוון שזה בהקלטה, אז אני כמובן אציין פה שאני טבעוני ואקטיביסט טבעוני, וזה רק דוגמאות מאוד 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 טנטטיביות, אוקיי? עכשיו, באמת במוסר מדברים על הדברים הגדולים, כלומר, כמו לגנוב וכל מיני זה. בוא ניקח משהו אפילו יותר זה. בא לי עכשיו לאכול איזה ארוחה כבדה, אני לא באמת רב, בא לי איזה אכילה רגשית בריאה כזאת, כאילו לפוצץ את המערכת. ונדע שאחרי זה אני אתרסק לתוך המיטה מעייפות. אבל מה שיקדם אותי זה יותר עבודה עם מדיטציה או ללמוד משהו. אז אני אלמד איך לעבוד, לא לספק את אותו דבר, ואעשה מה שנכון. אוקיי? זאת אומרת, יש לנו הבנה, כיוון מסוים, יש הבנה מה מכוון אליו, ואז אנחנו עושים גם מאמץ מסוים, כלומר זה לא תמיד יהיה נוח. עכשיו, בוא נגיד ככה, אז עכשיו אני נורא רוצה לעשן ג'וינט, ואני לא מעשן את הג'וינט, אוקיי? וכיוון שלא סיפקתי את מה שהמיינד רוצה והגוף רוצה כרגע, זה יעלה לי בתחושה של סבל. סבל יעלה שם, אוקיי? זה מה שקורה שאנחנו לא מספקים דברים שאנחנו רוצים. התרגול הרוחני העמוק יותר, זה הדרך שלנו להתמודד עם התנועה הפנימית הזאת. אוקיי? למי שקצת טועה, איך הדברים קצת התבלבלו בתוך המקום של שקורה בגישות מערביות לפעמים, בוא ניקח, חשוב להוסיף בעיניי שהגורם לסבל זה לחפש אושר בעולם כשהוא פנימי, אבל העולם לא חסר טעם. כן. בסדר גמור, הבנתי, כן, אני תכף אגע במה שדניאל שם. אבל גם בדתות, הייתי אומר מאוד ברור בתוך הנצרות, אוקיי? הנצרות האורתודוקסית יותר, אני חושב שגם בקווים ביהדות, זה שהיה להם קווים מבחינת איך עושים דברים נכון בצורה נכונה, אבל הייתה חסרה עבודה פנימית. ומה שקרה, במקום שזה יקדם אנשים, זה יצר איזה סוג של הדחקה, אוקיי? בוא ניקח ככה, ניתן דוגמה אחת, ואז אני אגע במה מה שדניאל אומר. מין לא מבוסת, יחסי מין לא מבוסתים, זה דבר שלוקח אותנו למקום לא טוב, לפי התפיסות האלה, אוקיי? ומה שקרה בנצרות, ביהדות אורתודוקסית, אמרו בסדר, מין לא מוביל למקום הזה, כאילו זה בעייתי, אז בואו נעצור את זה, פשוט מה שנקרא נחתוך אותו, אוקיי? פשוט לא עושים את זה, כן? מחזיקים את הדבר הזה. ומה שזה יצר, זה יצר המון מצוקה להרבה מאוד אנשים, ובמקרים מסוימים גם מביא כמובן לסטיות, כן? אנחנו כולנו מכירים מצבים, מקרים של פדופיליה וכאלה בכנסייה הנוצרית, גם העולם היהודי לא חסר במקומות האלה, וגם במקומות שונים, אוקיי? כשאנחנו נסתכל על זה מהעולם הרוחני המזרחי יותר, אנחנו נגיד משהו מאוד דומה.
מין צריך להיות מבוסת, ועדיף שזה יהיה במערכת יחסים מונוגמית. אוקיי? זה מאוד ברוח הדברים. אבל כשאנחנו בחרנו דרך שקצת מצמצמת אותנו, אז יהיה איזה חוסר נוחות מסוימת. ואז יש לנו כלי עבודה מדיטטיביים, איך לעבוד עם מה שנמצא בפנים. אוקיי? שנוכל להשתחרר מזה לגמרי. זה לא יהיה רק ברמת הפעולה, כן? אלא גם ברמה של עבודה פנימית יחד עם הדבר הזה, וזה הדבר שבאמת משחרר. אוקיי? וזה דורש איזה מאמץ מסוים, זה דורש הבנה של התרגול, ויישום שלו, וכמובן, אל תיקחו שום דבר ברמות מוחלטות עכשיו, כן? בתוך החיים, אנחנו נעים בצורה שתהיה תואמת את החיים, אוקיי? ואז כלומר, יכולים להיות מקרים שאנחנו נעשה קצת דברים אחרת, מאשר איזה כמו מה שיאנה הגדירה בוא נקרא לזה גישה סובייטית דוגמטית. אנחנו לא נהפוך את התרגול הרוחני בעצם לדרך של סטלין, כן? לא נעשה סטלין רוחני פה. אז יש כיוון, יש עבודה, יש מאמץ, ויש איזו גמישות מסוימת בתוך המקום הזה. כן. עכשיו בוא נקרא רק מה שדניאל כתב, אם אני יודע, דניאל אומר שהוא בעד מוסוליני רוחני, שזה מאוד חשוב. יופי. אז חשוב להוסיף בעיניי שהגורם לסבל זה לחפש אושר בעולם כשהוא פנימי, אבל העולם לא חסר טעם, הוא נועד להיות הביטוי של המוחלט, מקום ממנו להגיע. העולם זה מקום בו אפשר לבטא את השמחה הפנימית שלנו כביטוי של אהבה. כן, אבל זה קצת אנחנו עכשיו עושים את הקפיצה הדרך הזאת. כאילו, זאת אומרת, זה מה שדניאל אומר בתפיסה שלי, הוא דבר נכון, כן? הוא דבר נכון, אבל כרגע זה לא משרת אותנו לגמרי. זאת אומרת, קודם כל אנחנו רוצים להבין את בעיית הסבל והשחרור מהסבל. והמקום של הביטוי בעולם והמקום של העולם הוא ביטוי של הדבר הזה, אגב, זה בעיקר גישה טנטרית, זה בעיקר דבר שמגיע מהטנטרה. אז מה שאני אומר שכרגע אני חושב, זה דבר שהוא נכון ביסודו, אבל קודם כל, ההמלצה שלי לראות מה יש לנו בחיים, איפה הסבל קורה, ולשים לב אם יש איזו אסטרטגיה שעולה בתוכנו. תשימו לב אם זה אסטרטגיה שעולה בתוכנו, זה לא אסטרטגיה שאנחנו מייצרים אותה כרגע. יש לנו איזה משהו בפנים מרגע, שיהיה לי עכשיו את המספיק כסף, אז הדברים ייפתרו. כן? וזה דברים שעולים באופן ספונטני, זה לא בשליטה שלנו. אוקיי? זה לא באופן ספונטני. ואז הבחירה שלנו נע באופן אולטימטיבי, כאשר אנחנו הופכים להיות אנשים מודעים, האם לנוע עם האסטרטגיה הפנימית או רק להתבונן בה. אוקיי? כי זה יעלה מעצמו. אם יאנה קיבלת הבנה של חינוך סובייטי בילדות, וזה הופך להיות איזה קו פנימי שקרה בתוכך, נניח, אני אומר את זה באופן טנטטיבי כרגע, זה יכול להיות, הגלגל הזה מאוד סביר נניח שימשיך לנוע בתוכך. ואז הבחירה שלך לראות אותו, או ללכת איתו. ומה זה לראות אותו? לראות אותו הוא דבר שמתבטא בתחושות הגוף שלנו, ובתוך המיינד שלנו, ואז אנחנו מתבוננים בו. אם נכנסנו לעמדה של המתבונן, הוא מתחיל להשתחרר, בקצב שלו. אם אנחנו נעים אותו, הוא מתחזק. אוקיי? לפעמים יש לנו קווים פנימיים מאוד חזקים, ולא בריאים, שזה מתחיל להיראות לנו, אנחנו מרגישים שהם נכונים, אנחנו מתחילים להסתכל בהם לעומק, אנחנו מגלים, רגע, זה לא משהו כל כך בריא. ואז זה בדיוק המקום הזה של להפסיק לחפש תירוצים, ולהתחיל לנוע עם איזו כוונה פנימית ברורה יותר. אוקיי? זה אומר אפילו ברמה הזאת, אם אנחנו מבינים את הדרך, מבינים לאיפה זה, ואנחנו עושים משהו שהוא לא נכון, לפחות אנחנו יכולים להודות, אני עושה עכשיו משהו שהוא לא טוב. לא לחפש סיפורים מסביבו, זה עדיף. כן? אם עכשיו בא לי לעשן ג'וינט בשבת בצהריים, ואני יודע שזה רע לי, ואני בכל זאת עושה את זה, אז אני אעשה את זה מתוך מודעות עכשיו, זה דבר שזה מוציא אותי מהדרך. אני לא אחפש עכשיו ב-ChatGPT או בקלוד, למה גראס זה דבר בריא. אוקיי? אני אמצא אני כאילו אתמודד ישירות מול הדברים. אוקיי? זה לא נוקשות, זה ריאליזם מסוים. זה סוג של ריאליזם. ויאנה, את מכירה את זה מאוד טוב בתור פעילה טבעונית. את מכירה את התירוצים האלה, לא שלך, של אחרים שמדברים. גם, אבל לי יש אכילה רגשית, אין לי ג'וינט ויש לי אכילה רגשית. בסדר גמור, בדיוק. ואז אנחנו מתחילים למתן את זה.
אוקיי? כן. מתחילים למתן. זאת אומרת, עכשיו בא לי ללכת למקרר לאכול משהו, ואני לא עושה את זה. ואז אני יושב למדיטציה ועושה משהו אחר, אוקיי? למה אני עושה מדיטציה כמשהו אחר? זה כי זה הכלי שאני יכול לעבוד איתו עם האכילה הרגשית, אוקיי? ולא יהיה שם נוח. בשלב מסוים לא יהיה שם נוח. אם אנחנו מתמידים בגישה הזאת, לאט לאט הדברים מתחילים להשתחרר. ואם אנחנו מגיעים למקום של ההבנה מה באמת מוחלט, במקום הזה אנחנו מוצאים אושר שאין שום דבר בעולם הזה שהוא משתווה לו, ברמה הזאת. זה יותר טוב מהסקס הכי טוב בעולם, זה יותר טוב מהאוכל הכי טוב בעולם, זה יותר טוב בלזכות ב$1,000,000, אוקיי? זה יותר טוב מכל דבר אחר, אוקיי? כלומר, יש איזה שלב שהדבר הזה, שההינדים יקראו לו ברהמן, או אטמן, או אלוהים, בנצרות זה אלוהים, ביהדות זה אלוהים, זאת אומרת, זה המוחלט, ברגע שנגענו בו בצורה ישירה לא קונספטואלית, אז אנחנו כאילו חווים משהו שיותר טוב מכל דבר בתוך הקיום הזה. ואז מה שקורה, אנחנו לא צריכים בהכרח להימנע מכל עונג שקיים בחיים האלה. זו לא הנקודה. פשוט פשוט זה פחות משנה, כן? זה כמו שהיינו ילדים, היה לנו בובה, ונורא נהנו, זה היה נורא מדהים, ועכשיו אחרי איזה כמה עשרות שנים נתקלנו בבובה שהיינו ילדים, ואנחנו לא נהנים לשחק בה כמו שהיינו ילדים, זה פשוט איזה גוש פרווה מהילדות, כאילו, אני יודע שדניאל עדיין שומר את הבובה שלו, אז יש מקרים חריגים, אבל בגדול, זה כאילו מאבד את הטעם של זה. זה בדיוק, חיכיתי לזה. אוקיי, אני חולק עליך פה, יונתן. כן, בוא נראה אם אני יכול לשים לדניאל השתק, רגע. אני לא יודע אם אני יכול, אני צריך ללמוד איך להשתיק את דניאל, זה דבר שהוא, זה. אוקיי, אז כאילו, אז גם הדברים, אני חושב שהדברים החוויה לאנשים נראית הכי מדהימה בעולם לרוב, זה חוויות עמוקות של חוויה מינית, אני חושב שלחלק גדול מהאנשים, זה נתפס כחוויה הכי עמוקה, כאילו, בחוויה החושית רגשית, כאילו, דבר ממלא ומאוד עמוק, וכשאדם נוגע בדבר האמיתי זה אבק, זה הדבר הזה, זה אבק. זה לא אבק שאי אפשר לנשום אותו לפעמים, זה בסדר, אבל זה אבק, אין בזה יותר מדי, אוקיי? אני חולק עליך, אבל... רגע, איך עושים לדניאל מיוט? שנייה, אני רוצה לראות איך עושים את הדבר הזה. אני לא יודע איך עושים לדניאל מיוט, אני אלמד איך עושים, אני הולך לטפל בפונקציה הזאת. ושוב, האמירה היא זה לא להפסיק את הדברים האלה, אבל זה רק להבין שלשם זה מכוון, אוקיי? לשם העבודה שלנו בסופו של דבר מכוונת. כלומר, אדם שהגיע בחוויה מינית פשוט התודעה מרפאה וחווים את המקור. יופי, אז דניאל מכניס נקודה מסוימת פה, קראתי עכשיו מה שדניאל אמר, שוב, אני לא רוצה להיכנס למקום הזה יותר מדי לעומק, זה לא שיעור טנטרה, אוקיי? וטנטרה לא מתאימה לרוב האנשים, בטח לא לדניאל. ואז, מה שבעצם קורה בחוויה מינית, יש מצב של ריכוז מאוד מאוד גבוה מתוך החוויה החושית, ואז בגלל שיש ריכוז מאוד מאוד גבוה, לפעמים אדם חווה את המקור בתוך המקום הזה, הרבה פעמים בזמן אורגזמה, עם אורגזמה ארוכה, המקום הזה נחווה. אבל כשיש חוכמה, ההבנה היא שהאושר לא הגיע מהאורגזמה, זה הגיע פשוט מחוויה של המקור. יופי, זה נכון, אבל זה לא מתאים לרוב האנשים, זה מה שאני אומר, זאת אומרת, כאילו, טנטרה זה דבר שבעיקר יכול לסבך את רוב האנשים, כן? זה יוצר המון המון צרות. זה לא דבר רק שלעצמו, זה לא דבר שלעצמו, ואני אומר, אני תרגל את זה, כאילו, כשיש לי בת זוג, ואני מלמד את זה, ואני פשוט, את רוב האנשים, אני אומר, פשוט, אל תיגעו בנושא הזה, פשוט לא מתאים, זה יכול ליצור המון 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 צרות, כשעובדים עם זה לא נכון. מה שכן עובד לכל האנשים, או לרוב האנשים, זה העבודה עם מה שנקרא גיאנה יוגה. גיאנה יוגה זה יוגה של החוכמה, זה מה שאני מתייחס עליו כוודנטה בשיעור הזה. העבודה של בודהיזם שמבוססת על מיינדפולנס, ויש תחום שנקרא בקטי יוגה, זה יוגה של הסגידה, וזה שם מאוד מתעתע למה זה באמת, ואני מקווה שיש שיעורים שאני אדבר גם לתוך המקום הזה, וכולם מכוונים לתוך אותו מקום מוחלט, זיהוי של הדבר המוחלט, לא להישאר במקום של אמונה,
אני מאמין במשהו, אוקיי? זה נוצרי אגב, כן? זה הנצרות. אם יהיה לי אמונה בישו, אז אני רדים, אוקיי? אני משתחרר. הוודנטה לא אומרת את זה, הוודנטה אומרת, אתה צריך להבין את זה כחוויה ישירה, משם נובע השחרור. משם הולך הדרך, וצריך לעשות את הצעדים שמכוונים למקום הזה, אוקיי? ואנחנו לאט לאט, אנחנו נכנסים לזה בשיעורים האלה, וגם בשיעורים של הקהילה. אוקיי? אנחנו נעמיק לתוך הדברים האלה. יופי. עכשיו אני רוצה שתכף נתחיל עבודה של מדיטציה מודרכת. אני רוצה לבדוק אם יש שאלות, או מישהו רוצה לשתף, מה שעולה לכם. אוקיי. יפה. אז מה שאנחנו רק נעשה היום בתרגול מדיטציה, אני רק אסביר את השלבים פחות או יותר. בשלב הראשון, אני אעשה לכם משהו דבר שנקרא כמו סריקה לגוף או כניסה לגוף, זה דבר שמגיע מעולם ההתמקדות שאני מתעסק איתו, אבל זה לא מכוון לסשן התמקדותי היום, ובעצם בשלב הזה זה יהיה כמו סריקה של הגוף, שניכנס לתוך החוויה הסומטית שלנו. למה לתוך החוויה הסומטית? אם אנחנו בתוך מקום מנטלי, בתוך מקום של הפנטזיות הפנימיות, מאוד קשה למצוא עוגן. וכשאנחנו עושים את הכניסה הזאת לגוף, אנחנו קודם כל מעגנים את עצמנו בתוך החוויה שקורית בגוף. כאילו, יש איזה, זה כמו ההכרה יודעת את הגוף, עכשיו יש איזה עוגן מסוים, אוקיי? בלי להיכנס לזה לעומק, אנחנו יודעים שגם החוויות הנעימות, הלא נעימות, וכל הדברים שקורים, יש להם ביטוי בחוויה הגופנית שלנו. אז אנחנו רוצים לפגוש את המקום הזה, אוקיי? בעולם של הבאגavad גיטה זה נקרא קורוקשטרה, כן? זה שדה הקרב, זה שדה הקרב שהכל קורה בתוכו. אנחנו רוצים, מה שנקרא, להכיר את שדה הקרב, לעמוד בתוכו ולדעת איך לעבוד עם מה שקורה בפנים. אבל קודם כל זה לעגן את עצמנו בחוויה בגוף, זה השלב הראשון. השלב השני זה מה שנקרא סמטה, זה עבודה של ריכוז, וכאילו ריכוז עם נוכחות שקטה. זאת אומרת, איך למקד את התודעה במשהו. עכשיו התודעה רצה לכל הכיוונים, מה עם הבן זוג, בת זוג שלי, איפה אני אוכל את החומוס שלי היום, כל אחד והצרות שלו והדיזיירים שלו והכל, והדבר הזה עובד כמו מכונה עכשיו. זה לא בשליטה שלנו, אז אנחנו לוקחים איזה זמן מסוים, שאנחנו רוצים למקד את התודעה במשהו אחד, בתוך מקום שקט, אוקיי? ואנחנו נותנים לזה איזה כמה דקות טובות, ואני מנחה אתכם בתוך הדבר הזה. ובשלב הזה של הריכוז, אנחנו ניקח אזור מסוים, אני ממליץ את האזור של הלב, אפשר גם לקחת את האזור של הבטן התחתונה, מתחת לטבור למי שרוצה, פשוט תתייחסו להוראות בצורה זהה, אנחנו רוצים ליצור זה מקוד מסוים. בשלב הזה אנחנו מנסים לא לנוע עם המחשבות והפנטזיות והתפיסות שלנו, אוקיי? אנחנו רוצים את זה מאוד מאוד בעדינות, ואנחנו רוצים להתעניין באובייקט שאנחנו מתבוננים בו, ואם זה האובייקט זה הנשימה פה, רגע, אז היא קצרה או היא ארוכה, היא חמה או קרה, אני אתן לכם כל מיני רעיונות, ורק לראות איך זה מרגיש, בלי לנתח יותר מדי, אוקיי? זה מדיטציה. יונתן, אפרופו, תוכל בבקשה להסביר כשאתה שואל, כשאתה מפנה את השאלה, מה האיכות של התחושה? אני אף פעם לא מצליחה להבין מה אתה שואל. מה הכוונה לאיכות של התחושה? אז ככה, בואי ניקח, נגיד עכשיו יש איזה מקום שיש לך, לא יודע, אתמול נרגש טוב, אוקיי? אוקיי, היה לך איזה סיבה נהדרת וכזה, אוקיי? עכשיו, עלו לך תחושות בתוך הגוף, נכון? זה משהו, בוודאי. ואם היית נכנסת לעומק, אם היית עושה את העבודה שם, כאילו, לרוב במסיבות וזה קצת יותר קשה, למרות זה אפשרי, אבל יותר קשה, היית רואה רגע, אולי זה קורה לי בלב, אולי זה קורה לי בסולר פלקסוס, או זה קורה בידיים, אוקיי? ואז אני נכנסת לתוך התחושה, כאילו, אני שואל, מה האיכות שלה? איזה איכות עולה מתוך הדבר הזה? ופתאום את יכולה להגיד, רגע, אולי יש שם איכות של שמחה בתוך התחושה הזאת. משהו נפתח שם, אוקיי? או אם זה רגע, אותו בחור הלך עם בחורה אחרת, יש שם תחושה, יש שם משהו שיש איזו איכות מתכווצת בדבר הזה, אוקיי? אז תני לזה להיות מאוד מאוד אינטואיטיבי למקום הזה, אוקיי? אוקיי.
כאילו זה כמו להסתכל פנימה לתוך משהו, אוקיי. אוקיי? כן? אבל שוב, זה לא סשן התמקדותי. לכן כן, כן, אבל פשוט... כן. אז בגלל זה ההכוונות יהיו קצת יותר כאלה, רגע, זה הנשימה קצרה ארוכה, דברים אוקיי, כאלה, אוקיי. אוקיי? אנחנו לא מנסים יותר מדי לפתוח את החוויה. אנחנו רוצים להבין אותה. זה שני דברים שונים, פתיחת החוויה. פתיחת החוויה זה שוב, זה הכיוון ההתמקדותי שלנו, או IFS של דניאל, והדברים שארז עושה שמאוד מאוד דומים. כן, זה דניאל בחוכמתו, כשאני מקשיב ליונתן, אני מרגיש קיבוץ כמו של משאית. רגע, אני צריך קיבוץ כמו של משאית, שמוחצת בקבוק פלסטיק. מאוד מאוד חשוב. זה אומר שבאופן כללי אנחנו רואים בדניאל את המנהיג העליון של הקהילה, לכן הוא לא יכול להגיד לעולם שום דבר שהוא לא נכון, כי זה פשוט טבע התודעה שלה. זו הייתה הערה צינית כמובן, אוקיי? אז אנחנו מייצרים, אנחנו עושים עבודה של ריכוז, אוקיי? אוקיי. עכשיו, שוב, אני רק רוצה להגיד כבר פה, המטרה של כל ההנחיה והשיעורים האלה, שתקראו את התרגול הביתה, אוקיי? ותתחילו לעבוד עם הדבר הזה, ויש לנו את הצ'אטים של הקהילה, ואפשר להניח שאלות, ואנחנו חוזרים אליכם כולנו, אני ארז ודניאל, כדי להנחות אתכם בתוך הדבר הזה, אוקיי? אז זה כמו מנסה להגדיר את המודל, בצורה קצת ליניארית בשלב הזה, אחרי זה הופך להיות משהו קצת אחר. אז זה שלב אחד, אנחנו בונים את הריכוז, אוקיי? בשלב השני, אנחנו נכנסים לעבודה של מיינדפולנס, ובעבודה של מיינדפולנס אנחנו מתחילים לסרוק את הגוף, ממש בחוויה, ורואים איך דברים מתרחשים בתוכנו, אוקיי? אם עכשיו מקובץ לי בחזה, אני נשאר עם הקיבוץ בחזה, ורואה מה קורה לו, אני רואה מה קורה לקיבוץ, ומעצם זה שאני נמצא איתו, כלומר, זה מכוון לעמדת המתבונן, אני מתבונן במשהו, אני יודע שמשהו קורה, זה הכל, אוקיי? בתוך המקום, בלי שאלות פתוחות, בלי כל הדברים של ההתמקדות, רק לדעת איך זה קורה, ואני אכוון את זה, זה יהיה השלב השני, אוקיי? והשלב השלישי, אני אניח פה ושם את השאלות, זה להתבונן מי יודע את הדבר הזה. מתוך איפה עולות כל המחשבות, מאיפה זה עולה כל הדבר הזה? ברגע ההווה. מי יודע את כל הדבר הזה? אני אכוון אתכם לתוך השאלה הזאת, והתשובה היא לעולם לא תהיה אינטלקטואלית דרך אגב, כן? כי אם תעלה תשובה אינטלקטואלית, מי שיודע את התשובה, אז מי יודע אותה? זה מתכוון זה כמו לרקע שעליו, על פניו כל הדברים עולים. ולשלב הזה מאוד קשה להתכוונן עם טכניקה, יש טכניקות עבודה עם זה, אבל קשה להתכוונן, אז יהיה כמו איזה הכוונות פנימיות, והזמנה היא בשלב הזה, בשלב השלישי, זה יותר מלחפש את זה במאמץ מודע, זה יותר למקום של להרפות את עצמכם, להקשיב לשאלה ולהרפות. אוקיי? עכשיו, כל מה שאמרתי עכשיו אתם לא צריכים לזכור, זה דבר זה דבר שאני אתן הרבה הנחיות בתוך כל אחד מהשלבים. אוקיי? עכשיו, לפני שאנחנו מתחילים, אתם רוצים איזה דקה או שתיים הפסקת שירותים, או שאפשר להתחיל? Up to you guys. יופי. אז אם הכל בסדר, אז אנחנו נתחיל. סליחה. שנייה אחת. רוצה שיהיה לי איזה מידת זמן, לכמה זמן התרגול לוקח. שנייה אחת. נכון. יופי, בסדר גמור. אז אנחנו ניכנס עכשיו לסשן של חצי שעה ברשותכם. ובצד וששן לא נשאל שאלות תוך כדי הסשן, אם עולות שאלות, אז אפשר לשאול אותם אחרי, ואם משהו לא ברור, פשוט לזרום עם זה, להיות עם הבסיס של העבודה שאנחנו עושים, והכל בסדר. אז אם הכל בסדר, אז אפשר לעצום עיניים, לשבת ישר, אנחנו רוצים לשבת עם גב ישר, אפשר על הכיסא, אפשר על כרית, אבל לא בצורה מילטנית, גב ישר בצורה נוחה. ואנחנו שמים כמו לחוויית הגוף המלאה, אפשר לקרוא לזה, שמים לקווי המתאר של הגוף, כמו אזור האור שלנו, איך הוא מורגש.
על פני כל הגוף. ותוך כדי זה שאנחנו עושים את זה, אנחנו יכולים גם לשים לב לנשימה שעולה ויורדת. יש איזו תנועה פנימית שקורית בתוכנו. ואנחנו נתחיל עכשיו את הסריקת הגוף לאט לאט, ונתחיל מכפות רגליים ואצבעות, ממש כמו לתחושה הפיזית הגסה. אנחנו יודעים, מי שיושב על כיסא מרגיש את כפות הרגליים ברצפה. רק לדעת את זה. שמים לב שהנשימה נעה בצורה חופשית. ונעלה לקרסוליים ולשוקיים. נשים לב לתחושות בברכיים. לתחושות בירכיים. שימו לב לישבן ועצמות הישיבה. אפשר לראות אם יש כמו איזה איכות של כבדות באזורים האלה. שימו לב לתחושות בגב, כל הגב. תחושות בעמוד שדרה. ותחושות בגב תחתון. ולהרגיש את הנשימה בגב התחתון. כשהאוויר נכנס יש כמו איזו התרחבות מסוימת. כשהאוויר יוצא, זה כמו כיוות כזה, הרפיה. תחושות במרכז הגב. תחושות בגב עליון ושכמות. תחושות בעורף. ונחליק עם המודעות דרך הטרפזים, לכתפיים, לזרועות, לאמות, לכפות הידיים עד קצות האצבעות. שימו לב לתחושות בראש. ולתחושות בפנים. ונרד למרכז הגוף, נתחיל מאזור הגרון.
אזור בית החזה, ממש להרגיש, האוויר נכנס, בית החזה מתנפח, כשהאוויר יוצא, בית החזה נרפא. תחושות בשרפת. גם כמו נשימה נעה בתוך השרפת. והתחושות בבטן. שמים לב להתרחבות, לשחרור של התנועה בבטן. ועכשיו אחרי שסרגנו את כל הגוף, שוב למודעות להתרחב, כמו לחוויית הגוף המלאה, לכל המרחב הפנימי שבתוכנו. ואנחנו נתחיל עכשיו את העבודה של הריכוז. אז עכשיו מתוך המקום הזה של חוויית הגוף המלאה, אנחנו מתחילים לשים לב מאוד בעדינות למרכז בית החזה, אזור עצם החזה, לעלייה ולירידה. כשהאוויר נכנס, בית החזה עולה. כשהאוויר יוצא, בית החזה יורד. עכשיו, אנחנו לא מנסים להימנע מחוויות אחרות. כל מה שקורה ברקע זה בסדר. רק אנחנו קצת עם יותר תשומת לב, מאוד בעדינות, מתחילים לעקוב אחרי התנועה של עלייה וירידה. עכשיו, אם משהו לוקח אותנו, שוב אנחנו נשאבים למחשבות, לפנטזיות, לדמיונות. אנחנו ככה בעדינות, רק יודעים הייתה מחשבה, וחוזרים לתוך התחושה בבית החזה. זה לא משנה כמה המחשבה נראית חשובה עכשיו, או זה, רק לדעת אותה בלי לנתח אותה ולחזור לבית החזה. אז אני אשאיר אתכם ככה כשתי דקות בשקט, ואז אני אציע עוד הנחיות. ותשימו לב, האם הקול שלי עכשיו מאיר אתכם איזה חלום של מחשבה, או שהוא נכנס עכשיו לתוך המודעות שאתם עם הנשימה. אנחנו רוצים להמשיך להיות עם הנשימה, ולהתחיל לשים לב לאיכויות שלה. אז רק תשימו לב אם הנשימה עכשיו היא קצרה, או הנשימה ארוכה. האם הנשימה מתוחה, או שהיא רפויה. ואפשר לתת לה להיות באשר היא, בלי לנסות לשנות אותה.
אפשר לשים לב, האם יש איזו טמפרטורה לנשימה. האם היא קרה או האם היא חמה? אנחנו רוצים לשים לב, כל פעם יעלה איזה כמו איזה מחשבה, משהו שיקח אותנו, יחטוף אותנו מהנשימה, כאילו יש משהו חשוב יותר. ואז אנחנו מתעוררים רגע, אנחנו לא עושים את העבודה, אנחנו לא מתרכזים בנשימה. ברגע שקלטנו את עצמנו, שוקים בתוך החלום, ואנחנו אומרים, רגע, היה פה חלום, אז שוב, רק לדעת מה היה, כמחשבה, כתחושה שלקחה אותנו, ובעדינות לחזור חזרה. ועכשיו כדי להעמיק את הריכוז, אנחנו נתחיל לשים לב לקצוות של הנשימה. מתי השאיפה מתחילה? הולכים לאורכה, ויודעים מתי היא מסתיימת. ואז אנחנו יודעים מתי האוויר מתחיל לצאת. הולכים לאורכו, לאורך כל התחושה, ויודעים מתי זה מסתיים. אוקיי? ככה שבעצם העבודה שלנו, זה רק כל פעם להתרכז בחצי נשימה. רק בשאיפה, לדעת את הקצוות שלה, ורק בנשיפה, לדעת את הקצוות. להמשיך לעשות את זה, אפשר ממש בעדינות, כמו לעשות איזה זום אין לתוך הנשימה. יודעים מתחילתה, הולכים לכל אורכה ויודעים מתי היא מסתיימת. וגם עם הנשיפה. יודעים מתי היא מתחילה, עם כל אורכה. זום אין לתוך כל התחושות, יודעים מתי היא מסתיימת.
אנחנו ממשיכים את התרגיל הזה. שוב, במינימום מאמץ לאורך כל השאיפה ונשיפה, ומתחילים לשים לב למרווחים בסוף השאיפה, לפני שהנשיפה מתחילה. אז גם בסוף יציאת האוויר יש איזה מרווח טבעי ועדין לפני שהנשימה הבאה מגיעה. רק לשים לב למרווחים האלה, ולראות אם עולה שם חוויה של שקט, ואם לא זה גם הכל בסדר. אוקיי, נשאיר אתכם באיזה 2-3 דקות, ואז אני אציע עוד הנחיות. נמשיך להחזיר את המודעות. ולשים לב להבדל בין להיות מודע למה שקורה, להיות נוכח, לבין היעלמות בתוך החוויה. אנחנו עכשיו נעבור לכמה דקות של תרגול מיינדפולנס. אז אפשר עכשיו לעזוב את הלב, עדיין נשאר במודעות פנימית, ולראות אם יש איזה מקום בתוכנו שמרגיש קצת פחות נוח. זה ממש בתוך החוויה הפיזית בגוף. כן, זה יכול איזה אולי חוסר סובלנות, או איזה איריטיישן, או קיבוץ. אפשר לבדוק באזור של הגרון, בית חזה, שרפת בטן, או בכל מקום בגוף. ואז פשוט להעביר את המודעות לתוך אותו מקום. אם אין בנו מקום לא נעים, אפשר גם לקחת את המודעות למקום שהוא ניטרלי, או אפילו למקום שהוא נעים. אז שאנחנו מצאנו אותו, רק לראות אם אפשר לראות איך זה מרגיש לי בגוף עכשיו. זה הכל. איך התחושה מרגישה בתוך אותו אזור שבחרתי להיות אותו עכשיו. ולרוב אפשר להרגיש את התחושה,
ואת התנועה שבה שמגיעה יחד עם הנשימה. אם עולות מחשבות או דברים נוספים, פשוט לתת להם להיות ברקע. בלי לנסות לעשות איתם שום דבר, רק אנחנו משהו מעוגן בתחושה שקורית בגוף. כאשר אתם עם התחושה, אתם קודם כל יכולים לשים לב למאפיין הראשון שלה. היא כל הזמן בהשתנות. יש תחושות שנעות באזור שאתם נמצאים בו. יש מחשבות ודברים שנעים. רק לדעת ששום דבר הוא לא סטטי. קחו קצת זמן לשים לב לתופעה הזאת. ואפשר לשים לב גם שכאשר אנחנו נשארים עם מודעות לאזור מסוים, יש איזו השתנות, יש איזו תנועה פנימית, כמו למקום אחר. לפעמים המקום נהיה רפוי יותר, משוחרר יותר. אלא לא רק תחושות משתנות, משהו משתנה באיכות שלהם. אפשר לראות, לשים לב לדבר הזה. אם אני עם מקום לא נוח, ונשאר בהתבוננות איתו, מה קורה לו? האם הוא נהיה רפוי יותר? האם התחושה זזה למקום אחר? כן? ושוב, אנחנו רק בעמדת מתבונן, רק לדעת מה קורה. מעבר לזה, אין לנו שום דבר נוסף לעשות. אם תחושה נעלמה, כמובן שאפשר לעבור למקום אחר שקורא לתשומת לב. ואפשר עכשיו לשים לב למה שנקרא עמדת המתבונן. אני יודעת שאני מרגישה משהו, שזו תחושה שנעה בתוכי. כלומר, כמו יש איזה פער בין מי שיודע לבין מה שהוא יודע. ולשים לב, התחושות משתנות כל הזמן, באשר הן נעימות, לא נעימות או ניטרליות, זה לא משנה. והתנועה של המחשבה, התנועה המנטלית, היא גם משתנה. אז התחושה הזאת היא לא אני. הדברים עולים ויורדים, אבל אנחנו לא נעלמים. רק החוויה משתנה. אז אם אני מתבונן בחוויה שמשתנה, אז מי זה שמתבונן? רק אפשר להניח את השאלה הזאת. ואולי תעלה בתוככם התשובה אני. אז מניחים את השאלה, מי אני? ורק מרפים, רואים מה קורה בפנים.
אנחנו נסיים עוד כ3 דקות בערך, אז אני מזמין אתכם שוב לחזור עכשיו לתחושה בלב. כמו שהתחלנו איתו, העוגן הראשוני. העלייה והירידה. וגם פה, להיות עם אותו תהליך. אנחנו יודעים שהחזה נפתח, כשהאוויר נכנס והוא יורד, כשהאוויר יוצא. יש איזה מקום שלרגע אני מתבוננת בתחושה. תחושה באה והולכת. שימו לב, במרווחים בין הנשימות. הנשימה לא קורית, אבל אנחנו לא נעלמים שם. ושוב אפשר לבדוק. אני מתבונן. אני יודע את הנשימה. אני יודע אותה. אולי הייתה לי התשובה אני. ואם זו התשובה שעלתה, אז שוב, להניח מי אני ולהרפות, רק להיות בנוכחות ולדעת מה קורה. לא להקשיב. אנחנו לאט לאט נצא מהתרגול. אז ההזמנה היא עכשיו לאט לאט לפתוח את העיניים, במבט ככה חצי פתוח, לא מפוקס. לקחת עוד איזה כמה רגעים עכשיו עם התחושה בלב. כן, תוך כדי, רק לזהות את הנוכחות שאנחנו נמצאים בה עכשיו. וכאשר אתם מוכנות, מוכנים, קחו את הזמן, אז אפשר לאט לאט לחזור למצלמה, אפשר לפתוח את המסך, לפתוח את המיקרופון. אוקיי. בואו ניקח לך כמה דקות אם אתם רוצים, אם למישהו יש שאלות או רוצה לשתף איזה משהו, או אם יש איזה משהו בתרגול, שזה לא היה ברור, אז מוזמנים לשתף. יופי, אז אני שמח שכולנו הגענו להערה בתרגול הזה. בסדר גמור. טוב, אז בואו נגיד רק
כמה מילים לסיום. דניאל יתקן אותי ויוסיף עוד דברים. אז ככה, אז יש שיעורים פתוחים שהם קוראים בזום איתי, פעם בשבועיים, ויש איזה שיעור גם למצטרפים חדשים שרוצים להצטרף, יש איזה שיעור פתוח, עכשיו זה פעם בשבוע, דני? פעם בשבועיים? פעם בחודש, נכון? שזה בקהילה עצמה, אם אני זוכר נכון. כן, יש שיעור פתוח כל שבוע, שיעור הבא הוא פרונטלי, ובשישי הבא בפארק הירקון, השיעור הפתוח. והשיעורים האלה, גם פרטים שלי וגם נשלחו השיעורים לשם. האלה, הם מבוססים על דנה, על ג'נרוסיטי למי שרוצה לתרום. ולכל הפרטים, גם על השיעורים האלה וגם על הקהילה, אז אפשר לקחת מדניאל למי שאין עדיין את הפרטים. דניאל הוא מקים הקהילה, והוא יכול לתת את הפרטים בצורה, אני חושב, דניאל וארז, כאילו, בצורה הכי מדויקת. ודניאל, אתה רוצה עוד להוסיף עוד משהו? תודה יונתן, תודה שבאתם. בשמחה רבה, בשמחה רבה. תודה רבה. בשמחה, תודה יאנה. תודה. בסדר, יופי. אז שיהיה שבת טובה לכולם, ולזכור, המדיטציה זה לפני החומוס, לא אחרי החומוס. בסדר, לא אז נתראה. עכשיו חומוס, בדיוק, נשמע מעולה. להתראות. בדיוק. יאללה, ביי. ביי. להתראות ביי. לכולם.